אז היום ביום המבוא שלנו אנחנו ממשיכים לדבר על הפעילות הגופנית. היום אנחנו מדברים על ביטחון הקשיש, על הבטיחות, מהפן של מה אנחנו יכולים לעשות מבחינת הגוף, מבחינת האימון הפיזי, על מנת להבטיח את בטיחותו של הקשיש ולמנוע נפילות, ולתת דגשים על פרמטרים אחרים, מה שנפגע בגיל המבוגר. שוב אני מזכירה, זה מבוא וזה ככה מכניס אותנו לדברים באופן כללי, בגדול. טרם התחלתי לפרט את זה פר מחלה ומחלה. אז מה הסיבות לפגיעות הקשיש? אתן זוכרות, אתם זוכרים? אמרנו שיש לנו ירידה במערכות הגוף, נכון? יש לנו ירידה בחושים, יש לנו ירידה בכוח השריר, יש לנו ירידה באיכות השריר, יש לנו איטיות בתנועה, יש לנו סינדרום שבריריות, כל הדברים שדיברנו בשיעור הקודם. אני רק ככה מזכירה, בשיעור הקודם דיברנו על כל הזרוע השמאלית של בטיחות פיזית, ואיך אנחנו מתייחסים לבית הקשיש שאנחנו מגיעים לעשות אימון אישי, או איך אנחנו מתייחסים למוסד או לסביבה כשאנחנו מגיעים לעשות אימון קבוצתי, אולי בבית אבות או אולי בכל מקום אחר, ואיך אנחנו נותנים עצות ומייעצים תוך כדי. היום אנחנו מדברים על הזרוע הימנית של התחזוקה הגופנית. אתם רואים? אתן רואות איפה שקפץ ה-V? התחזוקה הגופנית. אז איך אנחנו מתאימים את הפעילות הגופנית? מגיל 20 ועד גיל 120. מה המטרות העומדות לפנינו? ככה תוציאו את המחברות, את העיתים, וגם תרשמו את הרעיונות שלכם, את הסיכומים שלכם, את המסקנות שלכם. בגיל 20, במידה ואנחנו עושים תוכנית אימונים בסיסית לגיל 20, לגיל 30, אילו מטרות יכולות להיות בגיל 20, בגיל 30, המטרות שאתם כולכם מכירים. כנראה מטרה של להתחתב, לרדת במשקל, ככה לקבל איזושהי חזות יפה יותר. כשאנחנו עולים בגיל, כבר בגיל ה-40, גיל ה-40-50, בעזרת הפעילות הגופנית אני כבר ארצה יותר לעשות מניעה. כבר מה שיותר מגיע במערכת השיקולים של האדם, זה גם בנוסף המניעה של המחלות. תמיד נשארות לנו המטרות שהיו לנו בגיל 20-30, שזה ככה להיות חטובים, רזים ויפים, זה תמיד יישאר. הבסיס של לעבוד על הכוח של השרירים, על חתך רוחב של השריר, זה תמיד נשאר, אבל כל הזמן, כל עשור אני מוסיפה עוד יעדים, אני מוסיפה עוד מטרות. אם בגיל 40-50 זה יהיה כבר מניעה של מחלות וניהול של מחלות, וכבר אולי לעשות איזושהי תוכנית שיקומית, זה ככה תמונה שהיא קצת הומוריסטית על אורח החיים שלנו, ואולי כבר לעשות בגיל 30, 40, 50 איזושהי תוכנית שיקומית כנגד אורח החיים היושבני שישבנו. ואנחנו מתקדמים בגיל. כשאנחנו כבר בונים את תוכנית האימונים שלנו לגיל 50, 60, אנחנו כבר יותר ויותר לוקחים בחשבון עוד ועוד מאפיינים שנפגעו עם השנים. אז פה אנחנו כבר נכנסים לנושא הזה של מניעת נפילות. בנושא של מניעת נפילות, חשוב לשים לב לכף הרגל, חשוב לשים לב לחיזוק כל שרירי הגוף, וגם מה שנכנס לנו עם הגיל, גיל 60-70, זה גם העניין הזה של לעשות את התוכנית הזאת, גם מעניינת מבחינה קוגניטיבית, גם מעניינת, גם קצת ככה תוכנית שיותר דורשת מחשבה. אנחנו נרצה לקחת בחשבון את ההיחלשות של כפות הידיים, את ההיחלשות של, אתם זוכרים, דיברנו על מוטוריקה עדינה, על אצבעות הידיים, כמה אצבעות הידיים חשובות לנו לצורך ה-ADL, ה-Activities of Daily Living, לניהול תרופות, להכנה של מזון, לפעילות היומיומית. ובגיל המבוגר, במיוחד שאנחנו נדבר על סכרת, במיוחד אני אתן לכם דוגמאות,
יש ממש ירידה, וגם ירידה בתחושה, ירידה בקשר בין השריר, העצב והעין. למשל, אני כאחות, כשאני מגיעה לבדוק סוכר, כשאני מגיעה עם הגלוקומטר, ואני דוקרת את האצבעות של הקשיש לקחת סוכר, אחרי זה גם צריך ללחוץ קצת על האצבע שיצא דם. אני בדרך כלל מבקשת מהקשיש שילחץ על האצבע. אני באה, הקשיש פורס את האצבעות, אני דוקרת את האצבע, אני דוקרת, כן? אחרי זה אני אומרת לקשיש, בוא תלחץ קצת על האצבע שיצא דם, שיהיה לי קל לקחת. למרות שדקרתי אותו באצבע, הקשיש בדרך כלל, הוא לא יודע איזה אצבע דקרתי. זאת אומרת, עד כדי כך יש את הירידה בתחושה של אצבעות הידיים, שאפילו אני נתתי את זה כדוגמה, שאני באה וממש דוקרת, הקשיש לא יודע איזה אצבע אני דקרתי. אז תשימו לב עד כמה זה חשוב ועד כמה הכוח הזה הולך. וכמובן ככל שאנחנו נעשה את התרגילים כמו שאתם רואים, הרעיונות פה זה לצורך דוגמאות בלבד, זה לא חתונה קתולית, זה אפשר להמציא דברים נוספים, דומים, זה רק לצורך הרעיונות. כשאנחנו כמובן מחזקים את שורש כף היד, את כפות הידיים, את האצבעות, והידיים מוחזקות באוויר, כמובן שגם הכתפיים עובדות מתחזקות, זוקפי הגב. יש משמעות כבר לתיקון של היציבה, אתם רואים יש כאן דוגמה לתרגיל לחיזוק הצוואר. יש לנו עם הגיל ירידה בתנועתיות, וממש יש לנו מעין התקשחות, יש סטיפנס של הגב, בעצם של פלג הגוף, ממש העליון, האמצעי, הטורסו שלנו, ואנחנו נרצה לעשות את כל התרגילים, לפתוח שם את התנועתיות, לפתוח שם את הגמישות, להזיז קצת את הצלעות, וכמובן כמו שדיברנו בעבר בשיעורים הקודמים, יש כאן בצד שמאל תרגיל כנגד משקוף הדלת, ממש לעבוד על המפרק, על מפרק הכתף, כי כמו שאמרנו בשיעור הקודם, כשהתנועתיות במפרק הכתף נפגעת, זה יכול להשפיע עלינו בצורה ישירה, על הסיכון של הקשיש ליפול, כי אתם זוכרים, דיברנו, כשאני רוצה לקחת משהו, והטווח שלי שמור, אני מרימה את היד והכל בסדר, לקחתי את החפץ והמשכתי הלאה. כשאנחנו מאבדים את הטווחים, והטווחים האלה הם הולכים לאיבוד, אז אני צריך לעשות פיצוי עם הגב, וכשהקשיש עושה פיצוי עם הגב, הוא בדרך כלל נופל אחורה, אז לכן אפילו בהקשר של מניעת נפילות, מאוד, מאוד חשוב לנו לעבוד על הסירקומדציה. עבודה על כפות הרגליים. עבודה על כפות הרגליים, שתי סיבות עיקריות, אחר כך בתחום, בעניין, בנושא של סכרת, אנחנו יותר ניכנס ויותר נדבר על זה. שתי סיבות לעבוד על כפות הרגליים. כף הרגל שלנו היא אחראית על המגע שלנו בעצם עם כדור הארץ, עם הרצפה, וזה הבסיס שלנו. ככל שהבסיס שלנו הוא רחב יותר ותגובתי יותר, ככה אנחנו נהיה יציבים יותר. אז לכן אני ארצה כמה שיותר לעבוד על הפתיחה הזאת, על הספליי, על הפתיחה של אצבעות הרגליים עם כרית כף הרגל, קשת עקב, לעבוד על כך שזו לא מקשה אחת, כי ככל שהרגל שלנו סגורה יותר, ככל שאצבעות כף הרגל סגורות יותר, ככה אני פחות יציבה, ככה הבסיס שלי, הבסיס שבא במגע עם הרצפה, הוא צר יותר, וככה אני פחות יציבה. דבר ראשון. דבר שני, יש לנו את הנוירופתיה. שוב, אותה תכונה שכפות הרגליים מאבדות מהתחושה, ואנשים שיש להם כבר פגיעה, שיש להם יתר לחץ דם, תת לחץ דם, סכרת, זה כל המחלות האלה פוגעות בזילוח, בפרפוזיה של הדם לגפיים, כמו שאמרנו, לכפות הרגליים, בעיקר לכפות הרגליים, גם כפות ידיים, אבל בעיקר כפות הרגליים, וכפות הרגליים מאבדות שם גם מזרימת הדם שמגיעה, וגם מבחינה עצבית, מבחינת התחושה. אז אנחנו כמה שיותר נרצה לעבוד שם, לשמר את העצבוב הזה, לשמר את התגובתיות הזאת של כפות הרגליים. פה זה רק שוב דוגמה נוספת על כך שאמרנו שאנחנו עובדים על הטווחים של הכתפיים.
ככל שאנחנו עולים בגיל, בגלל פגיעה בשרירים, הרי איפה יש לנו שרירים? דיברנו על זה שיש לנו ירידה בכוח, באיכות, בחתך רוחב של השריר, נכון? דיברנו על זה בהקשר של גם פגיעה ממחלות, גם פגיעה, סדרום שבריריות. מאמני הכושר, ובכלל אוכלוסייה כללית, ובכלל אנשים נוטים לשכוח. איפה יש לנו שרירים חוץ מהגפיים, חוץ מהגוף, ידיים, רגליים, גב, בטן, חוץ מהאזורים הגדולים, איפה עוד יש לנו שרירים? השרירים האלה חשובים מאוד, כיוון שהשרירים האלה בסופו של דבר, כבר אנחנו עלינו עם הגיל, ואני כבר מוסיפה לכם את גיל 60, 70, וזה מאוד מאוד תלוי הבן אדם, 80, יש לנו ירידה בשרירים, גם בפה. וקשישים, במיוחד קשישים הלוקים בדמנציה, או קשישים אחרי שעברו CVA, שזה אירוע מוחי, מאבדים את היכולת לדבר כמו שצריך. יש אפזיה, לבלוע כמו שצריך. הבליעה, כמו שאמרנו, חשוב שהקשיש שלנו יוכל לשמור כמה שיותר על יכולת הבליעה שלנו גם כדי לאכול, כי אם אנחנו לא נצרוך את כמות התזונה מתאימה לפי דרישות גוף, אז אנחנו בעצם נחזק את התהליך הניווני של ההיחלשות, של הסרקופניה, ואנחנו לא רוצים, אנחנו כן רוצים להתחזק, ואנחנו רוצים שהבליעה שלנו תישאר מיטבית, כדי למנוע אספירציה. אספירציה זה בעצם איזושהי השתנקות, החנקות, כניסה של הנוזלים, כניסה של המזון, לא לוושת אלא לקנה הנשימה, ואז בעצם יש לנו דלקת כימית בריאות, אחר כך חולה חום, צריך לטפל באנטיביוטיקה, קשיש חולה, וזה מאוד מאוד קשה לטפל בזה, וזה גם יכול לסכן ממש כסכנת חיים. אז אני בגיל המבוגר, שוב, כמובן, אני לא אעשה את זה למישהו בין 20 או בין 30, אבל בגיל המבוגר, וגם תלוי מי עומד מולי, אני מכניסה תרגילים גם לשרירי הפנים. עכשיו, הסיבה הרפואית, הביומדיקלית, למה אני מכניסה, זה בגלל הסיבה הזאת, כי אני כל הזמן רוצה לחזק, אולי הוא כבר אחרי CVA, אחרי אירוע מוחי, ויש פגיעה בבליעה, יכול להיות שיש פרקינסון, בפרקינסון יש לנו ממש כל הפנים, יש ירידה בכל הפנים, יש פני מסכה, הפנים כמעט ולא מגיבות, אז אני רוצה לעבוד על זה, זה מצד אחד, מכיוון אחד של חיזוק השרירים, אבל יש גם את הפן השני, שאני בונה תוכנית אימונים, ואני בונה תוכנית אימונים לקשיש, שאני לוקחת בחשבון, הם לא מתאמנים כמוני כמוכם בגיל 30, בגיל 40, וואלה נתתי תרגילים 40 דקות, ואנחנו עובדים, מזיעים, הבן אדם מתאמן 45 דקות, יצא מזיע, כל הכבוד והולך הביתה. לקשישים הרבה פעמים הם תשושים, הם ברדיקינזים, הם עייפות בתנועה, אין להם כוח, יש להם מעין רפיסות, אנרגיה נמוכה. אז לכן אני מכניסה תרגילים של כוח, אבל אז אני מכניסה משהו קליל, זה משהו שנותן בינתיים לשרירים הגדולים לנוח. אז אני מכניסה לסירוגין את התרגילים, פתאום להזיז את אצבעות הרגליים, פתאום משהו עם אצבעות הידיים, פתאום משהו עם הפנים. זה נותן שנייה אתנחתא מהתרגילים של הגפיים הגדולות. ואז אני יכולה לייצר תוכנית שהיא גם כיפית, שיכולה להימשך בין 30 ל-40 דקות, שגם עבדה על כל הגוף, גם השרירים, כל השרירים עבדו, אבל מצד אחד אני לא מתישה את הקשיש, ומצד שני גם אם הייתי בונה תוכנית אימונים 30-40 דקות שהיא רק מתישה, הוא לא היה עושה אותו, הוא בשלב מסוים פשוט היה מתנתק ולא עושה. פה אנחנו יכולים לשמר לטווח של ה-30, 40, 45 דקות, עם מגויסות כמעט מלאה של הקשיש, כי אנחנו עובדים באמת קצת, השרירים גדולים, כתפיים, אנחנו עובדים קצת גב, קצת רגליים, גם אם הוא בכיסא גלגלים, אבל בין לבין, שנייה יש אתנחתות. איזה אתנחתות? תרגילים של הפנים, תרגילים של הלשון בתוך החך, תרגילים של קצת אצבעות ידיים, אני מכניסה, אני אדבר על זה בהמשך, גם תרגילים קוגניטיביים, הנה. ככל שאנחנו עולים
עוד ועוד ועוד בגיל, זה כבר מתאים גיל 70, 80, 90, כל אחד בהתאם למצב שלו, וכשאני אומרת בהתאם למצב, יש מי שלקה בדמנציה אפילו לפני שמגיעים לדמנציה, יש איזושהי פגיעות מנטלית, יש איזושהי פגיעות קוגניטיבית שהיא יותר מוקדמת, שהם פשוט כבר מאבדים קצת מהיכולות המנטליות שלהם, מאבדים מזיכרון. אז כבר אני יכולה להכניס תרגילים קוגניטיביים. התרגילים הקוגניטיביים הם מעוררים את המוח למחשבה. אני אתן לכם גם דוגמאות מצולמות, אם זה משיעורים בזום, אם זה משיעורים מוקלטים בקבוצות, ממש רעיונות. רעיונות, איך אני גם מגרה את המוח. לפעמים זה יכול להיות גירוי קליל. מה זה גירוי קליל? אפילו לשאול שאלות על... לפעמים נכנסים למקומות, ובמקומות יש קישוטים תלויים. כמה תמונות יש על הקיר, כמה דגים קישוטים תלו על הקיר, אתה זוכר? כמה יש נגיד קישוטים כאלה על המקה? זה דברים כלילים. שאלות קשות יותר, אני יכולה לתת מספרים, אני יכולה לתת להם לזכור את המספרים. יכולה לתת לספור בשתי שפות שהקשיש מכיר. למשל, אני מערבבת, אני משלבת. את הספרה 1 אנחנו אומרים בעברית, את הספרה 2 אנחנו אומרים באנגלית. את הספרה 3 בעברית, את הספרה 4 באנגלית. ואז אנחנו סופרים. 1, 2, 3, 4, וממשיכים, וזה מאוד מבלבל. אני יכולה לספור אחורה. אני יכולה לקחת ספר, ממש כל הדברים האלה שהם מאוד מאוד גורמים למוח ככה קצת להתאמץ יותר, לקחת את הספר ולבקש לקרוא הפוך, מהסוף להתחלה. אני יכולה לקחת את הספר, אני יכולה להפוך אותו, ואני יכולה לבקש פשוט לקרוא הפוך. כל מיני גירויים כאלה, וממש אני משלבת את זה באימון. גם כטריגר קוגניטיבי, וגם כמו שאמרתי, אני עושה אתנחתאות, אני עושה הפסקה, זה לא הפסקה, כי הרצף הוא ממשיך, אבל אני בעצם עושה אתנחתאות בין תרגילים, כאילו במרכאות קשים, לנו זה לא קשה להרים קצת את הרגל, אבל להם זה מאוד קשה. עבודה של רגליים, ואז אני מכניסה משהו קליל. אני מכניסה עבודה של הזרועות של הידיים, משהו קליל. כמובן, יש לנו פה את האלמנט הזה, את המרכיב הזה של הסקרנות, גם של הציפייה, כי כמו שאמרנו, ככל שמתקדמים עם הגיל, יש לתהליך ההזדקנות, דרך אגב, גם להזדקנות שהיא תקינה, כן? זה משהו כמו שאנחנו מתקדמים עם השנים, יש משהו מבנה, את הדיפולט הזה של תהליך ההזדקנות, זה כמו שמופיעות שערות לבנות. זה לא טוב או רע, זה פשוט קורה. אז אותו דבר, גם דיברנו על זה בשיעורים קודמים, ככל שאנחנו מתבגרים, זה חלק מתהליך ההזדקנות, יש דיסטימיה, דיכאון קל, ואחר כך מתפתח איזשהו דיכאון, כל אחד יכול להתמודד בהתאם למשאבים הפנימיים שיש לו, בהתאם לאופי שלו, ולכן אני כמה שיותר כל הזמן מוסיפה אלמנטים של סקרנות, אלמנטים של משחק, כדי כל הזמן כאילו קצת לשמח, קצת לעודד, כל הזמן לתת גירויים חדשים, גם כמו שאמרנו, יש אובדנים, בגיל המבוגר יש אובדן העצמאות, אובדן הבריאות, לפעמים יש אובדן שלמות הגוף, אז זה ממש מכניס, וגם כחלק מאיזושהי התכנסות פנימית, שפשוט הקשישים לאט לאט, הרוב הולכים ומסתגרים, וככל שהאדם יותר מסתגר ומסתגר, זה גם יותר מקדם את הדמנציה. אז פה תראו, יש ממש דוגמאות לפעילויות בקבוצה, של כאילו במרכאות להרוג כמה ציפורים במכה אחת. גם בכל פעילות כזאת יש לי גם מוטוריקה גסה, גם מוטוריקה עדינה, גם חיזוק שרירים, גם מחשבה, גם קוגניטיביות, ויש לי גם פעילות בחברה. שבפעילות בחברה אני הרבה פעמים גם שואלת, גם אני עושה כזה בינם לבין עצמם, לעודד את הפן הסוציאלי החברתי. תסתכל ימינה, אתה זוכר איך קוראים למי שנמצא מימינך, שמאלה, גם תראו מי עומד מולכם, לפעמים אתה זוכר זה יכול להביך אותם, כי הם לא זוכרים, הם לפעמים לא זוכרים, כשאנחנו נדבר על דמנציה, הם שוכחים את הדברים הבסיסיים ביותר,
ולפעמים יש מי שהשאלות האלה יכולות קצת להעיר אותם. אז תראו למשל, יש כאן משחק מאוד מאוד נחמד, שהם פורסים איזשהו בד, וכמו לעשות משיכה עם חבל, הם מושכים עם הרגליים, יש כאן את המשיכה של בקבוק, כדורגל עם המצופים האלה, או לא להפיל את הכוס של היין שאנחנו מגלגלים את הנייר. אז כאמור, כמה שיותר לעבוד על האצבעות, על המוטוריקה העדינה, ופה ממש תוכנית אימונים לגיל 80-90. אנחנו רוצים כמה שיותר לשמר את היכולת שלהם, את התפקוד היומי שלהם. אז פה ממש אני גם מראה לכם, זה וסטים האלה אפשר להזמין, או אתם יכולים לבנות, או אתם יכולים אולי לתפור, או לעשות איזשהן אפליקציות ולהדביק ולעשות, אבל זה ממש איזשהו קיט אימונים מיוחד לגיל 80-90. אתם רואים את הקשיש הזה עם כל המנגנונים האלה של פתיחה, סגירת דלת. לא פעם ולא פעמיים קרו מקרים שהקשישה, שבדרך כלל שומרת על קשיש דמנטי, יצאה מהבית, הייתה חייבת לעשות קניות, משהו לרופא, היא חזרה, הקשיש נעול בפנים, הוא לא יודע איך פותחים את הדלת. אז למניעה של דברים כאלה, כמה שיותר לשמור על העצמאות. דוגמה לתרגילים המאוד מאוד מיוחדים האלה, שאפשר לעשות על מנת לשמור על אצבעות הידיים, וזה הרבה דוגמאות, גם אפשר באלי אקספרס להזמין בזול. סיבה נוספת ללמה אנחנו רוצים להפעיל את הידיים, כי בגיל המבוגר, במיוחד למי שעבר שבץ מוחי, טוב, מי שעבר שבץ מוחי ויד אחת משותקת כבר לא ניתן להזיז את אותה היד, ואנחנו נזיז את היד השנייה, אבל בגלל מצבים כאלה או אחרים, פה יש רק דוגמה, נוצרות קונטרקטורות. מה זה קונטרקטורה? שהיד מתקבעת באיזושהי צורה, וזו הצורה. ואם אנחנו לא נשמר אותה, היד לאט לאט תלך ותתכנס בתוך עצמה, ואז יהיה צורך לפתוח אותה עם סדים מיוחדים. אז אנחנו לא רוצים להגיע לשם, אנחנו רוצים כמה שיותר להניע. פה זה כבר תוכנית אימונים לגיל 100, בסדר? אני ככה כאילו מתקדמת עם הגילאים, אבל זה ברור לכם שמצב כזה הוא גם יכול להיות בגיל 50. וגם יכול להיות שבגיל 100 מישהו לגמרי היה לי מתאמן בן 99 שהיה מגיע והיה אומר אני לוקח ויטמינים, רק ויטמינים. אז השונות, כמו שאמרנו, השונות בין הפריטים היא יכולה להיות גדולה מאוד. אז פה יש לנו דוגמה שבכל מצב אפשר להתאים איזושהי תוכנית אימונים. גם במיטה אפשר להתאים כל מיני אביזרים על מנת קצת לנוע בתוך המיטה, גם אם לא מתאפשר כבר לעשות דברים אחרים. פה מבוסס גם על ניסיון עבודה שלי וגם על הספר שכתבתי להבין מיד את הנייד. היום יש התקדמות מאוד מאוד חזקה, גם מבחינת הקשישים, וגם מבחינת הטכנולוגיה, וגם באמת עשו מחקרים וראו שככל שה-IADL, היכולת האינסטרומנטלית של הקשיש שמפותחת יותר, ככה הסיכויים שלו, הפרוגנוזה שלו לעתיד היא טובה יותר. ופה באמת יש אישה שהיא מחכה לאימון אישי איתי, ומה היא עושה? זה פשוט משהו שאני ככה תפסתי שאני עברתי, ואני עשיתי לה מעין פפרצי כזה, צילמתי אותה מאחורה, עד שהיא חיכתה לי, היא פתחה הקלטה שלי, והיא עומדת במכון, והיא עושה חימום שלי שאני הקלטתי עבורה, היא עומדת ועושה. וכמו שאמרתי לכם, נגיד, אני גם עובדת עם לוקים, הם מתמודדים עם פרקינסון, וגם בעבר עבדתי עם אנשים בשיקום, שמבחינתם לצאת מהבית זה משהו בלתי אפשרי. והאנשים האלה הם פעילים מאוד מאוד בזום, אז כמה שאנחנו יכולים לקדם את התקשורת של הקשישים, אפילו בשיעור, לתת להם כל פעם מילה, 2 מילים, איך נוגעים במסך, איך קצת גם לשמר את היכולות האלה שלהם, כי אתם לא יודעים, אולי מצב שלהם ילך וידרדר, או אולי תמיד לשמור להם
גם את היכולת הזאת של ה-IADL, של השימוש בניידים. וזה גם אני כאחות עשיתי ביקורי בית, וזו קשישה שיש לה מעין אייפד ענק כזה בבית, והיא מתקשרת איתו. אז שתדעו שהקשישים, למרות שחלק מהקשישים יש אנטגוניזם מהמכשירים, חלק אחר, חלק גדול, מאוד מאוד משתפים עם זה פעולה. אז אנחנו נסכם. וזה באמת שיעור ממש מבוא, שיעור התחלתי, שיעור שאני ממש ככה מציגה את הדברים במבט מלמעלה, לפני שאנחנו נכנסים לכל מחלה. אז אם הייתי רוצה לבנות, וזה אתם יודעים, אתם מומחים, תוכנית אימונים לגיל 20, 30, זה התרגילים הרגילים, התוכניות הרגילות שאנחנו מכירים, מי שעובד ביניכם כמאמן, מדריכת סטודיו, בעצם מה שאנחנו מכירים, חיזוק של השרירים הגדולים, קצת טווחי תנועה, מתיחות. כשאנחנו מתקדמים בגיל, למה? כי בגיל 20-30 בדרך כלל גם אין מודעות, אין מחשבה קדימה, ואין איזושהי מודעות שעכשיו המחלות פחות מעניינות. בדרך כלל ממה שאני רואה יותר מעניין רק לרדת במשקל וזהו. אבל בגיל 40, 50, 55, 60, אנחנו מתחילים באמת כבר לנהל מחלות, למנוע מחלות ולנהל מחלות, ואנחנו מתחילים, גם אנחנו כמאמנים, גם אם המתאמן שלנו לא מודע לזה, אנחנו צריכים להתחיל לעבוד על מניעה של נפילות. טווחי תנועה, אנחנו מתחילים לעבוד כבר בגיל ה-60, 70, שוב תלוי מצב מטופל, גם כדי למנוע בעיות עתידיות של היחלשות הלוע, מניעת אספירציה, לשמור על תקשורת, למנוע דיסארטריה, שזה בעצם כשאנחנו לא יכולים להוציא מילים ברורות מהפה, הפרעות בתקשורת. אנחנו עובדים על טווחי תנועה, אנחנו עובדים על, תראו, זה גם מאוד מאוד תלוי יכולת ותלוי מוטיבציה ותלוי באמת כמה שהקשיש יהיה מסוגל, אבל אני למשל פעם אחת טיפלתי במקרה, הקשישה נפלה, שברה את הכתף, וכשהיא נפלה ושברה את הכתף, מה שמאוד מאוד הפריע לה, וגם נצרב אצלה כטראומה מאוד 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 קשה, פחות הנפילה והשבירה של הכתף, אלא היא הייתה מורה בבית ספר, והייתה יחסית צעירה, אולי בת 50 או 50 פלוס, מה שנצרב אצלה בראש, זה הטראומה הזאת שהיא נפלה, היא הייתה קצת כבדה, היא לא יכלה לקום, היא לא יכלה לקום, ובאו, כל התלמידים באו, ובשבילה במרכאות זה היה פדיחה, וכל התלמידים ניסו להרים אותה, והיא שכבה על המיטה, והיא לא הצליחה לקום. אז גם במידת האפשר, זה לעבוד על היכולת להגיע לרצפה, שוב זה לפי יכולת, כי יש כבר מי שלא יהיה מסוגל לכך. תישמר היכולת להגיע לרצפה ולקום מהרצפה. מי שכבר אינו יכול לעמוד אינו תנועתי, תרגילים בכיסא, תרגילים לחיזוק אצבעות כפות הידיים, וכמובן בסוף תרגילים קוגניטיביים, לשלב תרגילים של מחשבה, של חשיבה, של חידונים, של זיכרון, וכל התרגילים מבחינתנו שהם מבחינה פיזית קלים, מה זה מבחינה פיזית קלים? זה לא דורש איזשהו מאמץ להניע את הלשון, את הלחי, את הלסת, את אצבעות הידיים, שאלות, תרגילים קוגניטיביים של המחשבה, הם לא תרגילים כאלה שיש בהם איזשהו מאמץ, אז באמת, לכן גם תרגילים כאלה בגיל 20-30 אין טעם להכניס אותם, אבל זה יכול להיות ההבדל בין אימון מוצלח בגיל 70 ו-80, כי פה אתם, א', כשאתם מכניסים את התרגילים האלה, אתם מטפלים בבעיות נוספות של הגיל הזה, ושתיים, אתם כאילו מורידים את רמת הקושי הכללית של האימון הכללי, שזה נותן לי אפשרות לעבוד קצת על השרירים הגדולים, על הרגליים, ואז להכניס את האתנחתא, כמובן השיעור ממשיך לזרום, אני עובדת על שרירי הפנים, אני עובדת על אצבעות הידיים, אני שואלת שאלות, אני לפעמים אפילו אפשר להכניס, אני פעם אחת הייתי באיזשהו אימון שהמדריכה,
להכניס עליהם חימום, הם היו צועקים, זה משהו, אני לא עושה את הצעקות האלה, אבל משהו מאוד מאוד חביב, משהו עם מיתרי הקול. אפילו להכניס כל מיני דברים כאלה, אפילו לקדם פשוט תקשורת בתוך הקבוצה, חיבור בתוך הקבוצה, את הקשרים הסוציאליים בתוך הקבוצה, להרים, אפילו אם אתם מצליחים להמציא משהו, אך ורק להרים את מצב הרוח. אני באימונים ממש לסיעודיים, אני אפילו לפעמים מוציאה בובות, עושה להם גם איזושהי פעילות עם בובות, כדי פשוט קצת להרים את המורל, וגם כל פעם שומרת שכל אימון יש בו משהו מפתיע, יש בו אלמנט חדש, יש בו איזו בובה חדשה, יש נושא חדש, יש איזו הפתעה, כי באמת בגילאים האלה לא נשאר, לא, באמת לא נשאר הרבה נקודה, אז כל מה שאנחנו יכולים להביא מעבר זו תוספת. מבחינת המעורבות של הקשיש באימון, ופה נכנס יותר העניין של ההדרכה. לא תמיד ולא כולם ירצו לזוז וירצו לעשות אימון שהוא מובנה, ואימון שאנחנו מראש צריכים להתלבש, לשים נעלי ספורט, מראש צריך להתארגן, להגיע. אז פה מאוד מאוד חשוב, אנחנו כמדריכים לבריאות, אנחנו כמקדמי בריאות, חשוב להזכיר ולדעת, גם ברמת התקשורת, ברמת היומיום, להדריך ולקדם את הבריאות הכללית מהבחינה הזאת של, אוקיי, אם אתה לא יכול להתאמן כמה דקות כל יום, יום כן, יום לא, אם אתה לא יכול להתאמן, גם לעודד אותם, לעודד כמה שיותר, לעשות את הפעילות כאילו במרכאות לא ספורטיבית, אבל זה ספורט לכל עניין שהם יוצאים, מטיילים עם הכלב, הולכים אולי קצת עושים עבודה בגינה, כי עדיין גם שם אנחנו ממשיכים ללכת, אנחנו ממשיכים להפעיל שרירים, אז כמה שיותר לקדם, לעודד, לעשות פעילויות נוספות בחוץ, לשמור על היכולת קצת לצאת לפארק, אולי לטייל עם חיית המחמד, קצת לצאת יותר לקניות, ובאמת, כמו שאמרתי בשיעור הקודם, לעודד, אם יש מטפלת, לצאת עם המטפלת. וככל שהשנים מתקדמות, אני גם רואה שהם מאוד אוהבים לשבת ולראות טלוויזיה. אז פה כמה שפחות. אז כמו שדיברנו בשיעור הקודם, על מנת לשמור על עצמנו תפקודיים במרחב, לא ליפול, לשמור על הפרופרספציה שלנו, הגוף שלנו מקבל קלט מהסנסורים, מהחיישנים שלנו, ואנחנו נרצה לשמר את החיישנים האלה. החיישנים העיקריים שנותנים לנו אינפורמציה באשר איפה הגוף שלנו במרחב, מידע באשר איזה כוח אני צריך להפעיל בעמידה, בהליכה, זה הרגליים. עכשיו אנחנו צריכים להתייחס לרגליים, ובגלל זה אני מדברת על הרגליים ראשונות, כי משום מה אנשים שכחו את הרגליים. יודעים שעיניים זה סנסור חשוב, אוזניים זה סנסור חשוב, זה חיישנים חשובים, ובלי עיניים, אוזניים, יהיה מאוד מאוד קשה לתפקד, ויהיה מאוד קשה לקבל קלט מהסביבה, אבל משום מה שוכחים את הרגליים. אז אני דווקא אתחיל מהרגליים, וכמו כל הסנסורים, למשל, אני שומרת על העיניים, כי אם אני יוצאת לשמש, איפה ששמש מאוד מאוד חזקה, אני אשים משקפי שמש. או אני שומרת על האוזניים, אם אני אכנס למקום שיש שם רעש מאוד גדול, יש אטמי אוזניים. זה ברור לנו שצריך לשמור על הסנסורים. אבל אנחנו לא מנטרלים את הסנסורים האלה לגמרי. זאת אומרת, אם יש שמש בחוץ, אני לא אשים איזה, לא יודעת, שקית זבל שחורה על הראש ואצא, או אני לא אשים איזושהי פלטה קיר על העיניים ואני אצא שאני לא רואה כלום. או אם יש איזשהו רעש, אני לא אסגור את האוזניים לגמרי ואני אלך, כי זה ברורה לכם הסכנה בזה. אבל מבחינת הרגליים, הסכנה הזאת פחות, אנשים פחות מודעים עליה. והרבה פעמים שמים נעליים שהנעל היא קשיחה, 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 כמו לבנה, לרגל אין שום קלט מהרצפה, הרגל לא יכולה להגיב לרצפה, גם בגלל שהרגל, כמו שאמרנו, אנחנו רוצים למנוע קונטרקטורות. רוב שהנעל, גם הרבה פעמים הנעל הזאת מכווצת
את בהונות הרגליים כל כך שבאמת נוצרות שם קונטרקטורות. הלוס ולגוס, העצם הבולטת, זה מקרה פרטי של קונטרקטורה. אז חשיבות כפות הרגליים שלנו. אני מזכירה את התוכנית שלנו שעל פיה אנחנו עובדים. אתם רואים, קלט 70% עובר דרך הרגליים. אז הפלנטר פרופריוספשן היא מאוד מאוד חשובה לנו. הפרופריוספציה הזאת שהיא מתקבלת דרך כפות הרגליים. משהו אופנתי שאתם תראו, היו שינויים באופנה ב100 השנים האחרונות, עד כמה האופנה השתנתה. הנעליים לא השתנו בכלל. הנעליים כאילו לא מותאמות לכף הרגל האנושית. בהונות הרגליים מאוד מאוד סגורות ומכווצות, כמו שאתם רואים בצד שמאל. זו הנעל שבדרך כלל משתמשים בה, שהיא מאוד מאוד מכווצת, ובעצם יש קושי לפתוח ולהגיב עם בהונות הרגליים. עכשיו יש כאן דוגמאות לסנדלים, סנדלים שלא, קודם כל מחוברות לרגל, נעל ובטח נעל לקשיש שתמיד צריכה להיות מחוברת לרגל. יש פה דוגמה לסנדל. עכשיו, בנושא של הנעלה, לא לשנות את ההנעלה לא שלכם ולא של הקשיש בבת אחת, ויש פה עקרונות שצריך לדעת. שוב, אם יש כבר דפורמציה מאוד מאוד קשה בכף הרגל של הקשיש, אני כבר לא הייתי אומרת לו, טוב, מחר תחליף נעליים ותלך עם משהו אחר, אבל כן יש פה דברים שיש לקחת בחשבון, וכן לתת על זה את הדעת, כן לשים לב. וכשאנחנו נרצה להתקדם לקראת נעל אחרת, וזה חשיבות אפילו פי 2, פי 3 יותר גדולה, בקרב הלוקים בסכרת, בגלל הנושא של נוירופתיה, ובגלל הנושא הזה שאנחנו רוצים למנוע כמה שיותר היווצרות ולחצים בעונות הרגליים, בעקבים, כדי למנוע פצע של כף רגל סכרתית. אז מאוד מאוד חשוב להעיר את תשומת ליבם להנהלה. יש קונספט של נעלי ברפוט. עכשיו ברפוט שהמילה לא תפחיד אתכם ושהיא לא תטעה אתכם. ברפוט זה נעל שכף הרגל יכולה לתפקד שם. ומה זה תפקוד של כף הרגל? אני אתן לכם דוגמה הכי פשוטה. אם עכשיו אני פולה, אם אני עכשיו רוצה ללמוד משהו חדש, אני רוצה ללמוד ללכת על הידיים. אם אני אקח את שתי כפות הידיים שלי, ואני אקח את אצבעות הידיים ואני אקשור אותם ככה בגומי, וכפות הידיים שלי, אצבעות הידיים שלי יהיו ככה צמודות, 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 ואני אנסה ללכת ככה על הרצפה, על הידיים. מה הסיכוי שלי ליפול? מצד שני, אם אני אניח את כפות הידיים, אני אפרוס את אצבעות הרגליים, ואני אלך עם הידיים על הרצפה, כשהאצבעות שלי פרוסות. הרי זה ברור שיש לי בסיס רחב יותר, יש לי בסיס רחב יותר, וגם אז כל אצבע היא הופכת להיות תפקודית, היא יכולה לבלום, היא יכולה להפעיל שריר, היא יכולה לעצור, היא יכולה לכוון. כמובן שבמנח הזה, כשכפות הידיים, שאצבעות הידיים פתוחות, הסיכוי שלי ליפול הוא פחות. אז הקונספט של נעלי ברפוט, שהטו בוקס, חרטום הנעל, תיבת האצבעות, תיבת הבהונות, היא פשוט רחבה יותר. והנעליים האלה מאוד מאוד נוחות, וגם מאפשרות לכפות הרגליים לתפקד. עם השנים גם הצעירים שוכחים שכף הרגל זה לא מקשה אחת. יש שם את הבהונות, את כרית כף הרגל, the ball of the feet, כרית כף הרגל. אנשים שוכחים שיש להם כרית. היא מאוד מאוד חשובה, כי כשאם במידה אנחנו נמעד, זה יהיה החלק הראשון שיפגוש את הרצפה על מנת לבלום את הנפילה, כרית כף הרגל, במידה וכף הרגל מתפקדת. יש לנו שם את הקשת, יש לנו את העקב. אז פה יש ממש דוגמה לנעל שהיא ברפוט, שיש מקום בחרטום הנעל, ונעל מאופנה ישנה שהיא קצרה מקדימה, ויש את הדוגמה של איך זה משפיע. שכף הרגל שלנו היא יציבה, ואצבעות הרגליים הבהונות
יכולות לתפקד, ומה שאתם רואים בציור למטה זה מייצר מעין איזשהו משולש תפקודי. במשולש התפקודי הזה אני גם יכולה לשמור על מחזור דריכה הליכה תקין, אני יכולה ממש בדריכה להניח את העקב, לגלגל את הרגל, לדחוף עם כרית כף הרגל ולהתקדם, ולא נוצר לי קיצור בגיד אכילס, לא נוצר לי קיצור שם שהתוצאה שלו כתוצאה מעקב גבוה. זה ככה תמונה להמחשה. במיוחד אם כבר דיברנו על כפות הרגליים, ובמיוחד אם יש לנו מטופלים, אם יש לנו מתאמנים סכרתיים, אם אנחנו מעבירים שיעורי פילאטיס או שיעורים שמגיעים יחפים, תשימו לב לכפות הרגליים, תשימו לב גם להדריך על אור כפות הרגליים, על יובש, כל דבר כזה הוא צריך להיות מטופל, בטח ובטח אם זה חולה סכרתי, כי סדק כזה הוא יכול להיפתח לפצע. המערכת החיסונית בסכרתיים יותר מוחלשת, יש יותר סיכוי לפצע סכרתי. פצעים סכרתיים זה פצעים שכתוצאה מהם בסופו של דבר כורתים את הרגליים, ופצע בכפות הרגליים בקרב החולים הסכרתיים זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה לריפוי. אז כבר לשים לב שכפות הרגליים מטופלות היטב ובלי סדקים.